וואי, כפרה עלייך, חיים שלי, יפה שלי, נסיכה שלי, נשמה שלי, מלכה שלי, צדיקה שלי, שהשם ישמח אותך ויעיר אותך. נוני קטן חמוד בא אלינו, אוריאני, שלום. נוני קופור, חיוך, חיוך, חיוך. שרופה, מאוהבת, חולה, דודה מטורפת, איזה יפה, איזה יפה, איזה יפה, אוי, ג'קו, אוי, יהיה. אוריאן! מה? כפרה אני על הראש שלך היפה הזה, היפה החמוד. מה היא רוצה? מה אני? זה בדיקת קורונה, מה חשבת שאני בהיריון? אחי עלייך, מכוערת, היא כלבה קטנה, היא מגעילחת. זה קורונה! יאללה, רדי לי מהקו. סתומה? סתומה, מסתגרת, חשבתי בהיריון. למה את אומרת לה ככה? למה? מה למה? לא, דברי יפה, אל קיבלתי תדברי התקף ככה. חרדה, התקף חרדה עם הג'וינט הזה עכשיו. רואה שתי פסים.